My name is Sara Zoabi. I define myself as a proud Israel Zionist Arab Muslim. To me, Zionism means that I believe in the right of the Jewish people to have their own country, which is the state of Israel in the Holy Land. Shmi Sara Zoabi, ani Arabiya Muslimit, Israelit, Zionit, Ge'a. Em shmira mle'a al zehut shili. Ze lo noged et hazehut shili. כמוסלמית או כערבייה. זה הולך ביחד. כמו שיש ערבים סורים, מצרים, יש גם ערבים ישראלים, יש ערבים צרפתיים, ויש יהודים צרפתיים. ציונית, זה אומר שאני מאמינה באמונה שלמה, בזכותו של העם היהודי, שיהיה לו בית משלו, בארץ הקודש, ארץ ישראל. זה זכות ולא חסד. הארץ שהשם מבטיח ויעניק לעם הנבחר, עם היהודי. ידעו לכולם שהעם היהודי חי פה מלפני 3,000 שנה. היהודים חזרו לבית שלהם. יש פסוק מקוראן שאומר, הו בני עמי, יכנסו אל ארץ הקודש, אשר אלוקים כתב לכם, ואל תפנו אחור. פון תאבדון. העם היהודי סבל במשך כל ההיסטוריה רדיפות ורצח וניסיון השמדת עם. 6 מיליון יהודים נשרפו שלא באשמתם, אלא בגלל היותם יהודים. למרות שכל מה שעבר העם היהודי ולמרות כל הסבל, העם היהודי הצליח להתגבר על הסבל הנורא שעברו, והקימו מדינה לתפארת שמכבדת את האדם ונלחמת לשלום. מדינת ישראל היא מדינה שבה ערכים כגון חופש דת, היא מדינה שוויונית, דמוקרטית, מתוקנת ונאורה. היא המדינה החזקה והגדולה שביכולתה ורצונה לחבק את כל אזרחיה על הדתות השונות, בשוויון, בלי הבדל, גזע ומין. העם היהודי במדינת ישראל הם שוחרי שלום. היא המדינה שמכבדת כל אזרחיה. החרימו אותה, האשימו אותה, לחמו בה, התקפו בה, והכל ללא הצדקה. למרות זאת, מדינת ישראל היא תישאר כבוד לאנושות. תמיד היא מבין האנשים ששולחת סיוע לכל העולם בשעת הצרה. אוהבת אותך מדינת ישראל, תחי מדינת ישראל, ועם ישראל חי וקיים. עשת ישראל ועשה שעבו ישראל.